אז אחרי שאוספנו את הדאטה שלנו, אז בעצם אנחנו רוצים לעבור לשלב הבא, ובעצם לעשות את זה בסקייל. אז יש לנו תמיד את היכולת לעבור ל-Visual Studio, תמיד יכולת לעשות deploy לאיזשהו web-up, כדי שנוכל לשחק בו פנימית, אבל אנחנו תמיד יכולים לבוא ובעצם ללכת ולעשות customize בפרום פלואו. הפרום פלואו יודע לקחת בעצם את המוצר הזה, ולייצר את כל הפלואו שלנו. הוא בעצם לקח את מה שבנינו עד עכשיו, אם זה שימוש במקורות מידע, בוויז'ן, בספיץ', ויתמה אותם לתוך מוצר, אבל מוצר שיכול לעבוד בקצבים הרבה יותר גבוהים, זה בעצם הפרום פלואו. אפשר כמובן להוסיף איזה נורדים שאנחנו רוצים, אפשר להחליף פה את ה-LLMים, אוקיי, אם פה אני משתמש ב-GPT-4, אין שום סתירה שאני לא אשתמש פה בללמה או מסטרל או כל דבר אחר שפתחתי, את ה-LLM אני מעביר לתוך קוד פייטון שיכול לקרוא להגלה שכרגע היוזר שלכם מסתכל עליה, במקרה הזה לוויקיפדיה, אוקיי, לעשות ריטריב לדוקימנט, לפרסר אותו, אוקיי, ואתה יכול להשתמש בסוגים שונים של ה-LLM, להחליף בין הנורדים, מאוד מאוד פשוט, תמיד להוסיף עוד פייטונים, עוד קוד, ולחבר אותם בסופו של דבר. הדבר הזה פשוט יושב בצורה מאוד גרפית, בוא נקרא לזה עמית, רק לצורך ההבנה. אוקיי, והוצפתי פה עוד נורד, אני יכול לשים את הנורד בכל נקודה שאני רוצה, וכמובן לחבר, להוסיף ולסבך. יש לי עוד כלים, כדי להשתמש בכלים אני צריך לפתוח פה מכונה, אני עושה בעצם את מפעיל את המכונה ברנטיים, אני תמיד יכול גם לבדוק את מה שאני עושה בכל נקודה, באמצעות הצ'אט שלי, שהצ'אט יעבוד בשנייה שיעלה פה ה-Runtime Machine. כמו תמיד, אני יכול לקבל כל זה גם ב-Visual Studio Code, ואחרי זה יכול לעשות בעצם Evaluation שלם. אני יכול בעצם לעשות טסטים, להבין כמה זמן לקח כל דבר. יש לי פה זמני קריאות. אני יכול לייצר לעצמי את ה-Evaluation, אני יכול לייצר Custom Evaluation. כל הטאב הזה הוא טאב מאוד מאוד חשוב, במה שאנחנו מסתכלים עליו כסקייל, בעצם להבין האם מה שאנחנו מפתחים, יעיל, עובד, האם הפלואו שלנו טוב, והתחום הזה חי. אנחנו בכל הזמן צריכים לבוא ולעשות life cycle שלם. עכשיו, עלתה לנו המכונה, אז לא רק שאנחנו יכולים לעשות צ'אט ואבליואציה לכלים, אנחנו יכולים גם כמובן לראות עוד כלים שקיימים פה, כמו למשל ה-content safety, ה-embedding, ה-vision, כמובן שאפשר להוסיף עוד ועוד כלים לפה, כמו luncheon וכן הלאה וכן הלאה, כמעט ואין סוף כלים, פרומטים, LLMs, הכל ממש בידיים שלכם. אז בואו נראה הדגמה של ה-Evaluation ו-Trace. אז בעצם אני נותן את הפקודה הכי פשוטה בעולם, אותה צ'אט I. והנה ה-Trace של השיחה. כמה זמן לקח ל-OpenAI ולכל הפרומפט פלואו הזה לרוץ? 8 שניות, כמעט 9. אנחנו יכולים לראות מה לקח זמן, איזה מהפונקציות של הפייטון, מה ב-LLM, כמה זמן לקח לעשות אמבדינג. אנחנו לראות אם יש לנו תקיעות בקוד, איפה היוזר מתעכב, למה הוא לא מקבל תשובה מהר. אנחנו לראות את ה-JSON שנשלח. יתרה מזאת, אנחנו יכולים לראות את כל הריצות הקודמות ואת כל הטסטים הקודמים. יש לנו פה המון המון אפשרויות. אבל הרבה יותר מזה, אנחנו יכולים גם לעשות אבלואציה לפני. תזכרו שהמוצר שלכם הוא מוצר חי. זה אומר שהיוזרים ישתמשו בו לאורך זמן. אם הפרומפטים שלכם לא טובים, אתם תקבלו תשובות בפחות טייקים. אפשר לקחת ולהעלות דאטה סטים שאתם מכירים לבדיקות. אתם יכולים גם כמובן לייצר אותם ב-Generative AI. להעלות קבצים שאתם יכולים, לבדוק מה ה-groundness, ה-relevance, ה-queries. ככל שהתוצאות שלכם יהיו יותר טובות, ככה היוזר שלכם יקבלו תוצאה יותר טובה ותשלמו פחות כסף. וכמובן, אנחנו רוצים גם לבדוק את ה-risk, את safety metrics שלנו, כמה דברים האלה הם יכולים לפגוע ביוזר, או פגעו ביוזר, או כמה דברים האלה נעצרו. זה כמובן חלק מהמטריקות. כלי מאוד מאוד חזק.